רוצה שטר, אז בעצם רוצה אחרת, כאילו הוא רוצה רגיל, הוא רוצה מתנת דברים, אבל הוא עושה את זה, אבל הוא רוצה ש... הוא לא הספיק לתת לו את השטר, אתה צודק, יוצא כאילו שאולי תתערב דאפטור, מה שיכול להיות, אבל חלל תקנו ששלא תתערב דאפטור, אתה יכול לתת בדיוק, כיוון שהוא אמר, אני רוצה בשטר, טוב, אם אתה רוצה, אתה רוצה, הוא גילה דעתו שהוא רוצה בשטר, ולכן הוא לא קונה להם כאן לקבל את השטר, הוא לא קיבל את השטר. עכשיו, אומרים, על זה אומר רבי, אבל תלוי איך הוא אמר. אם הוא אמר כמייפד כוחו, כמו, אם הוא אמר בצורה שזה ברור לנו שהשטר פה הוא רק תוספת. לא, לא צריך את השטר, מספיק. הוא אמר, הוא קנה בדיבור, הוא אמר עליהם תנו, זה מצוין. מה שהוא אמר לכתוב לו, זה רק שהוא רוצה שיהיה לו גם שטר. עוד משהו, הוא לא רוצה שהכל יהיה רק על ידי שטר. לא, הוא רוצה שזה יחול מיד, שהוא המתנת של מירה רגילה. אם ברור שכוונתו שהוא רוצה שיהיה לו גם שטר, אז אם זה ברור, הוא קנה, וכותבים ונותנים אפילו לאחר מכן. אם לא, אז כמו שאמרנו לפני. בעצם השאלה שלי. לא, פה זה נקודה אחרת. פה הוא רוצה, הוא לא, אם באמת הוא רוצה שטר, הוא לא יקנה. אז השאלה שלך. אתה אומר, למה לא? גם אם הוא רוצה שטר, אבל תעבדה טוב. תעשה שהשטר יהיה בסדר. אתה שואל כאילו לכאור, פה הוא, אם הוא רוצה שטר, אז אתה שואל. פה הגמרא אומרת שייתכן שבכלל לא אכפת לו מה שטר. זה לא בדעתו, הכל תלוי בדעתו. רבי יוחנן אמר תיבדק. תיבדק מה הוא אמר, ולפי מה שהוא אמר, אתה יודע מה היה דעתו. אם היה דעתו שהוא רוצה דווקא שטר, הוא לא קונה. אז זה אתה שואל, למה לא? אבל זה הוא לא עונה לך. זאת אומרת, כתבו ותנו, זה אף טיפוס כזה, אנחנו לא יודעים בדיוק מה הוא אמר. לא, אנחנו יודעים, אבל לפעמים אם הוא אמר, זה כמו כגון שהוא אמר, כתבו, תנו, ואף כתבו. זה הגמרא, זה הכוונה. זה ברור שבמקרה כזה, הוא רוצה שתיתנו לו. גם, אז הוא אמר גם. אז רואים שהוא רוצה בסך הכל רק להוסיף לו איזה שטר. הוא לא רוצה שהשטר יהיה, כל עוד הוא לא קיבל את השטר, הוא לא קנה אותו, לא, זה לא כוונתו, תיתנו לו, לא צריך יותר מזה. אני רוצה שגם תכתבו לו שטר. אז יש את הראייה כזה, זה לא שטר קניין. הוא לא רוצה שכל עוד הוא לא קיבל את השטר, הוא לא קנה. אבל זה מה שאומר רבי יוחנן, רבי דימי. אם זה ברור, אם הוא רק כתבו תנו, באמת הוא לא קנה. אבל אם זה ברור, הוא אמר בצורה כזאת שזה ברור, שהשטר רק בא להוסיף, לייפות כוחו, שיהיה לו גם שטר, הוא רוצה שיהיה לו גם שטר. אבל זה לא הכוונה שאם לא יהיה שטר הוא לא יקנה. לא, הוא רוצה שיקנה, נקודה. חוץ מזה, תנו לו גם שטר. אם הוא אמר באופן הזה, כלומר הוא אמר לדוגמה, כתבו, תנו, ואף כתבו, ואף כתבו. תנו ותקפו. אז זה אומר, רשב"ם לא כמוך. רשב"ם אומר שמבואר בגמרא שזה לא משנה הסדר. כתבו, תנו, תנו וכתבו. אם זה היה משנה, אז הגמרא הייתה אומרת. סימן שזה לא משנה, צריך שיהיה יותר ברור. כתבו, תנו, תנו וכתבו, זה לא משנה. היה אפשר להגיד. כן, כן, היה אפשר להגיד, היה אפשר להגיד. לכן הוא אומר שזה לא נכון, כי היה אפשר. הוא מדגק בגמרא שזה לא נכון, אבל אתה צודק. היה מקום להגיד, אם הוא אמר כתבו, תנו, מקביל. אם הוא אמר תנו וכתבו, הוא לא מקביל. יכול להיות שזה טוב, יכול להיות שאם הוא אומר תנו ואחרי שחצי שעות הוא גם תנו, זה יכול להיות גם טוב. אבל פה אפילו שזה בבת אחת, אם הוא אמר תנו וגם כתבו, אז רואים שהכתבו זה עוד דבר. זה לא שבלי שטר לא קונה, לא, הוא קונה, זה מצוין. אבל תכתבו לו גם שטר. אם זה ברור שזה מה שהוא אמר, אז הוא קנה, ואפילו שהוא מת לפני שספיקו לכתוב, יכתבו לו, תנו לו את השטר אפילו לחמיתה. כי זה סתם ראייה, שטר ראייה אין בעיה טוב לחמיתה. שטר קניין אי אפשר לחמיתה, אפשר לקנות לחמיתה, הוא כבר מת. אבל שטר ראייה אין בעיה, הוא כבר קנה, זה שלו. הוא ביקש שיכתבו לו, אז שיכתבו לו גם לחמיתה, וזה נתן את זה. זה מה שרבדים אמר. כלומר, רואים איך הוא אמר. אם הוא אמר כמייפד כוחו, כגון תנו וגם ואף כתבו, מצוין. אם הוא לא היה אמר כמייפד כוחו, אלא אמר כתבו, תנו, תנו וכתבו, אז בזה אנחנו אומרים לא, יכול להיות שהוא צריך את השטר, וכן שהוא לא הספיק, הוא לא קנה. זה מה שרבדים אומר. בצורה השנייה, תנו וכתבו, והם יכולים לכתוב אחרי מיטתו. אתה אומר אף כתבו. בסדר. כן, כן, אחרי מיטתו. כן, כן, כי הקניין בעצם נעשה כבר. כבר? הקניין כבר נעשה כשהוא אמר, נכון. השטר הוא רק איזה ראייה, זה לא קניין, הוא כבר קנה בעצם, זה שלו. לכתוב שטר, אין בעיה לכתוב שטר, הוכחה, אין בעיה לכתוב. שטר קניין אי אפשר לאכול מיטה. אדם לא יכול לקנות ממישהו שהוא כבר מת, הנה, כבר ירשו ממנו, זה כבר נגמר, אז אם אדם מת, אי אפשר לקנות ממנו. אבל אם הוא כבר קנה לפני שהוא מת, הוא רק רוצה, הוא רק רצה שיהיה לו איזה ראייה.
אז זה אפשר גם לך מתנהג, אם זה היה רצונו, אז אין סיבה לא לכתוב לו את השטר ולהביא לו את השטר. כאילו, ביד שטר הוכחה שפלוני נתן לו, אין שום בעיה. אז תלוי בזה, מה הייתה כוונתו? אם כוונתו שהוא קונה בשטר, זה לא. אם כוונתו שהוא קונה בדיבור, מתנה של מירה, והשטר הוא רק ראייה, למשל, יפות את כוחו, אז הוא כן קנה אפילו לאחר מיתה. יכתבו ויתנו לו לאחר מיתה. אז זה מה שרדימי אומר. רואים, אם כמייבד כוחו כותבים, ואם לא הם כותבים, נקודה. אז על זה אומרת הגמרא, הבאנו כדי להזמין את רבי יוחנן. כלומר, זה מה שרבי יוחנן התכוון כשהוא אמר, תיבדק. בודקים למה הוא אמר. אם הוא אמר, כתבו, תנו, תנו וכתבו, לא טוב. אם הוא אמר, תנו ואף כתבו, טוב. אז הוא קנה אפילו לאחר מיתה. זאת אומרת, הוא לא חלק על רבי אלעזר, רק הוסיף, הוסיף על רבי אלעזר. מיטיב רבי אבא בר ממן. עכשיו זה כמו שיהיה. בריא. שאמר, כתבו ותנו מנה לפלוני, הוא מת. אין כותבים ונותנים. הוא דבר על בריא, אדם בריא, שאמר, לפני שהוא מת. כתבו ותנו מנה לפלוני, הוא רצה שיכתבו העדים ותנו מנה לפלוני. הוא מת, אין כותבים ונותנים. טוב, זה פשוט, כי מדור אדם בריא, הוא לא שכיב מרע, אין מתנת שכיב מרע, הוא רצה לתת לפלוני בשטר, אבל אני לא אסתכל לכתוב את השטר ולתת לו עד שהוא מת, אז אין מה לעשות. הוא היה בריא, כן. הוא לא היה כל כך בריא. גם בריא מתי. כן, אבל לא. הוא היה כל כך, כן, הוא היה בריא, הוא חשב שהוא בריא. הוא היה בריא, הוא היה בריא. זה לא מצחיק. תהיה בריא. תהיה בריא. אז הגמרא אומרת, אז מה כתוב? שבריא, אם הוא אמר כתבו, תנו, כתוב שלא קנה. לא כותבים ולא נותנים. השכיב מרע, כותבים ונותנים. מדויק. עכשיו כי הוא בריא, זה לא מועיל. אבל משמע שאם הוא היה שכיב מרע, הוא אמר כתבו ותנו, הוא כן קנה. אז זה יותר מה שאמרנו. כי עדיין שאמרנו שאם הוא אמר כתבו ותנו, הוא לא קנה. ואילו פה כתוב, שאם הוא בריא אמר כתבו ותנו, הוא לא קנה. אבל מדויק, שאם היה שכיב מרע והיה אומר כתבו ותנו, הוא כן קנה. וזה סותר את מה שאמרנו, כי אמרנו שהוא לא קנה אנשים. נכון? סתירה? נכון. אמרנו, כתבו ותנו, הוא לא קונה. אלא כאילו הוא יפה כוחו, אבל זה התירוץ. אבל הגמרא מה שאמרנו, לא אמרנו. זה בדיוק, צריך לעשות לו בדיקת רפואי לפני שהוא. לפני שהוא אומר. אולי יש לך... כן, יכול להיות. הוא היה קצת חולה. זה לא משנה, גם אם הוא לא יודע, גם אם הוא חולה, אם הוא לא יודע, זה לא יעזור. אם אתה שכמה שתקעו למי שידוע שהוא חולה, שלא תתערב דעתו, אם לא ידע שהוא חולה, גם אם דברת פתאום שהוא היה חולה, זה לא יעשה, זה לא יעשה אותו בטוח בשביל. בעצמו לא ידע את זה. זה לא משנה. אז הכל פנים רואים, בריא זה לא מועיל, אבל שכיר מרע זה כן מועיל. תשובה, הוא מוטיב לה, הוא יקשב, הוא מצבו, והוא מפרק לה, במייפה את כוחו, הוא תראה, זה לא, מה שמדובר פה, באדם שמייפה את כוחו, לא מדובר בכתבו תנו, מדובר, כמו שאמרו, בתנו ואף כתבו, מדובר במקרה כזה, כלומר ששם זה ברור, שהשטר פה הוא לא, זה לא הבעיה, הוא רוצה שיתנו לו, וגם תכתבו לו שטר, לכן בשכיב מרע זה מצוין, בבריא זה לא טוב, למה זה לא טוב בבריא? כשהוא מייפה את כוחו, טוב, כי בבריא מה לעשות, בריא צריך שטר, גם אם הוא לא מקפיד על השטר, אבל אי אפשר לתת בלי שטר, בריא צריך קניין, צריך מעשה קניין, לכן אפילו שהוא אמר לו, כתבו, תנו, ואף כתבו, בבריא זה לא יעזור לתת לך מיתה, כי אין מה לעשות, בריא צריך לעשות מעשה קניין, וכיוון שהוא מת לפני שהספיקו לעשות מעשה קניין, כלומר למסור את השטר לידו של הקונה, אז זה לא קנה ולא כלום, אפילו שאמר לו, ואף כתבו, ואף כתבו, זה לא משנה. למרות שהוא יכול לתת לו בשטר, יכול לעשות קניין אחר, יכול לעשות קניין אחר, אבל הוא לא רצה בשטר, הוא רצה שכתבו לו שטר, הוא לא חשב שכן, הוא בריא, הוא חשב שיהיה לו זמן, שיהיה זמן לכתוב לתת, יכול לעשות מעשה קניין, כן, יכול לעשות מעשה קניין סולר, אבל הוא יכול לחשוב שזה גם לאבד כוחו, זה אומר שהוא יכול לומר, נו, אני עושה סולר, ואחר כך כתבו כדי לאבד כוחו. היה אפשר, אם היו מספיקים, יכול להיות שזה היה מצוין, אם היו מספיקים לעשות קניין סודר לפני שהוא מנהל, והיו כותבים לו שטר אחר כך, כותבים לו שטר אחר כך, כן, כי הוא לא מקפיד דווקא על השטר, אף אחד מצוין, אף כתבו, אף כתבו, נכון, הוא לא הקפיד על השטר, שואלת הגמרא, איך דמי מייפה את כוחו, מה זה מייפה את כוחו? כי אנחנו לא הסברנו, אנחנו הסברנו כי גידלנו אותנו, אבל מתי זה נדחה שהוא מייפה את כוחו, כלומר שזה ברור שהשטר הוא רק תוספת, מתי השטר הוא מעכב, בלי שטר הוא לא קודם. איך ידע מייפה את כוחו?
כדאמר רב חסדא, כמו שמצאנו במקום אחר, גם הוא משווה את זה למקרה, זה מקרה אחר רב חסדא. כדאמר רב חסדא, וקנין הנני מוסיף על מתן תדה. אך הנמי, בשבת המשפט, דאמר, אף כתובו וחתומו והבו לי. כלומר, כיוון שאצלנו, זה המקרה שלנו, אך הנמי זה המקרה שלנו, גם המקרה שלנו מדובר, שאומר אף, כלומר, תנו לו ואף. גם כתבו ותחתמו על השטר ותחזרו לו את השטר. כשאומר לשון שאף, אז רואים שהשטר פה רק תוספת, רק תוספת בנוסף. מה המקרה של רב חסדא? וקנין המיני מוסיף על מתן תדה, הרשב"א מסביר שמדובר גם כן במתנת שכיב מרע. כשאדם כתב או אמר מתנת שכיב מרע, עשה מתנת שכיב מרע, ועשה קניין, או שהוא כתב בשטר שעשה קניין. עכשיו, לכאורה זה שלא צריך קניין. זה שהוא עושה קניין לכאורה, רק טוב, זה לא מה. הגמרא אומרת שם שייתכן שאדם שעושה קניין זה פחות טוב. כיוון שהוא עושה קניין, ייתכן שהוא מקפיד גם על השטר. זה גמרא שם בהמשך, אני לא פתאום, זה פתאום, זה לא יודע. אבל הגמרא אומרת שם שסתם מתנת שכיב מרע לא צריך קניין, לא צריך שטר, לא שטר שום. אבל מתנת שכיב מרע, שהשכיב מרע עשה איזה סודר, הקפיל לעשות איזה מעשה קניין, ולא קבל איזה סודר. ולא עשה קניין סודר. אז כמו שהוא, כיוון שהוא מקפיד לעשות קניין, ייתכן שהוא רוצה גם שטר. וזה גורע בעצם. זה גורע. בגלל שהקניין מגלה דעתו שהוא רוצה דברים סודרים. זה קניין. בדרך כלל, אם בסודר יש קניין, לא צריך שטר. לא צריך, אבל בדרך כלל, פה אנחנו חוששים ש... בשביל לייבא טוב. בדרך כלל, לא, זה לא ייבא טוב. הוא אמר, זה לא... זה הקניין, זה הקניין. חבילה כדי שיהיה... לא אמור לראות את הדין, אבל לעשות לא קורה כשאתה... הוא לא עשה את זה. לא, הוא לא ידע את זה בכלל, אבל בשאלה מה דעתו. נכון, אבל פה זה לא... לא, זה המחיר. למה עוד פיזה? הוא לא עשה בכלל, הוא עשה בך שלנו. כן. אני חשבתי שהוא אמר ש... לא, לא, הוא עשה שטר, אבל בינתיים הוא מת בינתיים. הוא עשה, הוא עשה כבר. יכול להיות שהוא גם כתב את זה, אבל הוא עשה את זה. ולכן זה... לא משנה אם הוא כתב או שלא כתב, מדובר שהוא עשה מתנת שכיב מרע, אם זה שטר, יכול שזה כתוב בשטר, אבל גם אם הוא לא, בשטר כתוב שהוא עשה, הוא עשה. מדובר שידים חתמו על זה, הוא עשה קניין. ופה כיוון שהוא עושה קניין, זה נכון שקניין יכול לעסוק יותר מזה, אבל מצד שני, הרבה פעמים אנשים, דעתם להקפיד עד שהשטר לא מגיע, ליד של השם שמקפידים. גם כתוב, שאפילו בכסף זה ככה אולי. אבל לכל אדם זה אמור להיות נכון. בקרקעות, זה בסדר. יכול להיות שבקרקעות, אני לא מכיר שאני אומרת, אני לא זוכר בדיוק מה שאני אומרת, שייתכן שעד שלא קיבל את השטר ולא קנה, לא כי צריך כסף, כי אנשים מקפידים. בגלל שאנשים מקפידים בדרך כלל. מקפידים שעד שלא יהיה הכסף פה והשטר שם לא קונים. אבל פי שלכאורה לא צריך את שניהם, מספיק אחד משניהם. אז פה אני מבין שפה זאת הייתה הכוונה, שאנחנו חוששים לפחות, לא בטוחים, אבל חוששים, שכיוון שהוא אמר, שהוא עשה קניין סודר, אז הוא מקפיד גם על הגעת השטר. הוא רוצה שזה יהיה... אבל אתם שנים, הוא שכיב מרע או לא שכיב מרע בנגיד שם? לא, כי אם הוא לא היה שכיב מרע, אין פה שאלה ברור שלא כאן. אתה אומר, הכל גם לא שכיב מרע. לא, אם הוא לא שכיב מרע, אז אמור להיות אותו דין. אם הוא לא שכיב מרע, כנראה ברור שלא כאן. אבל יודעים שקניין עם סודר זה עובד. כן, אבל רוצים את השטר. אז מתי קניין עם סודר זה עובד? לא, שם זה דעתם, בגלל בקדר, כן, אם שבר בקרקעות, אני חושב... זאת אומרת, הוא מתנה, הוא מתנה את ה... הוא מתנה את הקניין? לא יודעת, אני חושב מספיק טוב, אבל אני מאמין ששם מניח, שמדובר בקרקעות, ואנחנו מניחים שאדם שעושה קניין סודר, בלי להגיד כלום, מתכוון גם שיגיע השטרה. יכול להיות שיש מצבים שזה לא כך, אם אדם עושה סודר זרז כדי לסגור, כדי שלא יוכל לעזור, ואז אולי זה לא יקרה. אבל פה כנראה, בפחד שכתבו את השטר, כן? זה מדבר שגם כתבו שטר, אני לא יודע בדיוק מה מקרה שם, לא יודע, יש פה כמה מקרים שם. אולי הם כתבו שטר או לא כתבו שטר, אבל שם חוששים, פחות חשוב לי המקרה שם, כי אני פשוט לא יודע את המקרה בדיוק, כי אני צריך לראות את הגמרא שם, אבל שם חוששים כיוון שהוא הוסיף משהו שזה גורע, זה נקרא לנו. זה בהמשך, פרק משמעת, אני אגיע לזה, עוד כמה דפים, פרק משמעת זה פרק הבא, וזה דף קנ"ב, עמוד ב', אבל שם כנראה חוששים שכיוון שהוא עשה קניין שהוא מקפיד גם על השטר. אני לא יודע, צריך לבדוק עד כמה להשליך את זה למקרים נוספים, אני לא יודע. גם מתי אדם מקפיד דווקא על השטר, אבל שם זה המקרה, כאילו שבשכיב מרע מדובר, אני לא יודע אם תגיד את זה בכל דבר. בשכיב מרע אומרים שאדם שעשה, אם הוא לא עשה קניין, הכל היה טוב. העובדה שהוא עשה קניין, הגמרא אומרת שהוא לא קונה. למה הוא לא קונה? כי כיוון שהוא עשה קניין, חושב שהוא רוצה גם שטר, וכיוון שהוא מת לפני שהוא הספיק את זה. כמו אצלנו.
כי, כמו אצלנו, שהוא אמר, כתבו, אז אותו דבר, הקניין פה הוא קצת אותו דבר, יש לו אותו תפקיד. הקניין הוא מגלה דעתו שהוא מקפיד על השטר במקרה כזה. הוא צריך את השטר במקרה כזה, ולכן הוא לא קנה. אבל זה אומר, הרב חסדא אומר, שאם הוא בשטר, או בעל פה אותו דבר, מפורש אמר שהקניין הוא תוספת, זה מצוין. כלומר, אם הוא גילה את דעתו שהקניין פה לא גורע, הוא רק מוסיף, אז הוא עושה קניין, כלומר, הוא מתנת שכיב מרע, הוא עושים גם קניין, אבל הוא לא מקפיד על השטר, הוא לא מקפיד על שום דבר, עשה מתנת שכיב מרע, אז אותו דבר כמו פה, כלומר, זה מייפה את כוחו, כלומר, איפה שאדם ברור שמה שהוא הוסיף זה רק תוספת ולא גורע, זה טוב. אז אותו דבר אצלנו, כשהוא אמר, אף כתבו, זה ברור שדעתו רק ליפות את כל להוסיף ולא לגרוע. זה מה שהרב, בוא נראה תכף ברשב"ם, אבל כדאמר רב חסדא וקנינא מיניה, כלומר בשטר, מה זה מייפה את כוחו שם? כשבשטר הוא כתב ככה, וקנינא מיניה, קנינו ממנו, מוסיף על מתן תנא, תוספת על המתנה, יש מתנת שכיב מרע, עשינו גם קניין סודר ככה לחיזוק, אבל זה באמת לא צריך, אם עושים קניין סודר לחיזוק. כתוב ברמב"ם, נגיד שזה דוגמה במכירת החמץ. אמר רמב"ם נוהגים לעשות קניין סודר כזה כמו שמרים, אמר רמב"ם לחיזוק לא צריך. לא צריך, כי זה רק שליחות שם, אתה ממנה, אתה לא מוכר כרגע, אתה ממנה מישהו שימכור לך את החמץ, כמו שעושים היום. הרבנים הראשיים הם שלוחים, הם לא קונים את החמץ. החמץ הוא לא שלהם, אתה לא מוכר להם את החמץ. הם מוכרים את החמץ שלך לגוי, זה מה שאנחנו עושים. הם שלוחים, ואתה כותב כתב שאתה בעצם שולח אותם למכור את החמץ שלך. אבל כתוב שם שם איזה קניין, הקניין שם הוא רק לחיזוק, לראות שזה רציני. אבל הקניין הוא לא, אתה לא מוכר כלום בקונץ. לכן זה לא מעכב, לא עשו, לא עשו. אבל, אז אותו דבר פה, מתנת שכיב מרע, הקניין פה רק, לא צריך קניין, מתנת שכיב מרע. זו קניין לחיזוק, כדי שזה יראה רציני, אם עושים קניין סודר, לראות שזה רציני. אז זו הייתה הכוונה שם, עכשיו חיזה. אז אותו דבר, אז כמו מה אצלנו, חנאי, דמה אב, טובו, וחתומו, ועבודי. נקודה. אז זה מייפן. אז סוף זה המסקנה, כלומר, אם אמר, כתבו, תנו, תנו, ותקצו, לא קנה, כי השטר מעכב, ולא הספיקו לתת השטר, אין לו קנה. אם הוא אמר במפורש, כמייפה את כוחו כדון, שהוא אמר, אף, כתבו, וחתומו, ותמסרו לו, כמו שהוא אמר, אף, אז זה ודאי תוספת, זה נקרא מייפה את כוחו, ובמקרה כזה הוא קנה, וכותבים לדעים לאחר מצב. אומרת הגמרא, איתמר רב יהודה אמר שמואל, הלכה כותבים ונותנים, אומר רשב"ם, מי מייפה את כוחו. מה זה קוראים לנו שלא כותבים ונותנים? כלומר, אם הוא מייפה את כוחו, כותבים ונותנים. וכן אמר רב, אמר רב נחמן, הלכה כותבים ונותנים. לאחר מיתה. מה? לאחר מיתה. לאחר מיתה. רק אם הוא מייפה את כוחו, אמר רשב"ם. רק אם הוא אמר, אב כתובו וחתום. אז יש מקרה אחד, זה... ‫מתחי אחד זה להקל. ‫-כן, נכון. ‫אם הוא סתם אמר כתבו, תנו, תנו וכתבו, ‫אנחנו חוששים שהוא אומר, ‫חוששים, אבל זה מספק, ‫אתה לא יכול לזה. ‫אז אנחנו חוששים שהוא מתכוון ‫שצריך את השטר, ולכן זה מעכב. ‫אם הוא מפורש אמר שזה, ‫באופן שזה ברור, ‫שהשטר הוא רק ייפוי כוח, ‫רק ליפות את כוחו, רק תוספת, ‫קנה, כותבים ונותנים לאחר. ‫זה הדין שלנו. ‫אומר רשב"א. רבי יוחנן אמר תיבדק, לאו לפלוגי על ידי רבי אלעזר, אני קורא את הרבי יוחנן. רבי יוחנן אמר תיבדק, לאו לפלוגי על ידי רבי אלעזר. רבי יוחנן הוא לא בא לחוק על רבי אלעזר, רק לפרש. דעה עשית רבי יוחנן על ידי רבי אלעזר, כי הוא העיד עליו שלפני כן הייתה בנושא קודמת, שהוא אמר שצריך להיזהר בגלל רבי אלעזר, שהוא צודק, הוא העיד עליו שהוא צודק, הוא לא בא לחוק. אלא לפירוש, אתה לפרש, שצריך לבדוק איך ציווה האיש חברה, לכתוב שדר זה. משום לזימנים לקודם ונותנים, לפעמים כן קודם ונותנים, אף לאחר מיתה. כגון במייפה, שכיב מרע כוחו של מקיים מתנה כדי לפרש, ואזי, כמו שאני מסבירה, ואמר תנו אף, כמו אנחנו יודעים את המסקנה, כלומר מתי אני אומר שכן הוא קנה באמת, הוא קנה במייפה את כוחו, אם הוא אמר לו אף דיבור. יתר רב דיני אמר שני דברים, הוא אמר שני דברים. והשנייה מפרשת לה בדיקה, כלומר הבינו את רב דימי, הדבר הראשון זה דייטק ומייפה את כוחו, הדבר השני זה המייפה את כוחו. דייטקי מבטל את דייטקי, שכיב מרע, שכתב נכסיו לאחד, וחזה וכתב לאחר. שני קנה, ראשון לא קנה. קדוש, כן, כי זה הרכבה, הבאת למישהו אחד, כן, אבל כיוון שזה דייטקי, דייטקי זה מתנת שכיב מרע, שזה אחד לאחר מיתה, אפשר לחזור בך כל עוד אדם לא מת יכול לחזור. עכשיו שכיב מרע יכול לחזור למתנתו, כי דמיין באמת מי שמת, וכיוון שכתב לשני,
חזה בו מן הראשון. ועובדה שהוא כתב לשני, זה כאילו חזה מן הראשון וכתב לשני. ודווקא בכתיבה ולא זיכוי. אם עשו, שם מדובר שלא עשו קניין. אם עשו קניין שם, כי דבר נקמה מפה, זה כבר לא פשוט, מומד שאתה תלוי. כן, זה אומר בגמרא שאם עשו קניין, אז זה כבר קניין מחלוקת. כי דבר נקמה מפרקין, זה מפרקין למי שמת, פשיטה כתב לזה וכתב לזה, אם הוא כתב את העתק, אם שוב כתב לשני את העתקי, היינו בחייתה עבדים יעמד העתקי נותן לזה, זה בדיוק עבדים. אבל אם הוא כתב וזיקה לזה, וכתב וזיקה לזה, זה לא מסובך, אני מסוג ישר. רם הראשון קנה, וכנראה מחלוקת שם. אבל, לגבי מתנת דברים שאני לא יכול לחזור בו, ראשון קנה ולא שני. זה מתנת שכנה, מתנת דברים אין כזה דבר. אפילו שם מהיום הוא לאחר מיטה אמרנו שאין כזה דבר. ברגע שהוא מחל הראשון, הוא לא יכול לחזור בו אליהם קודם למשוך. זה דין ראשון. דין שני אמרנו, עבדים יאמר, שאם הוא אמר כתבו תנו לא קנה, כתבו רואים, אם יפה את כוחו קנה, אם לא לא קנה. אם יפה את כוחו, אם כדי ליפה את כוחו של מקבל מתנת צבעה שחברה לכתוב לו את השטר, להיות לו לעדות על מתנה זאת. זה יפה את כוחו. יפה את כוחו הכוונה שהשטר הוא רק כדי שתהיה לו עדות, ראיה על המתנה. לא שזה מעכב, לא שככה הוא קונה. לא, הוא קונה על ידי המתנת שחברה. השטר, שיהיה לו גם עדות ביד. ולא לעכב המתנה נתכוון, זה לא יקנה אלא בשטר. אם זה כוונתו, כותבים נותנים ולא לאחר מיטה. ולכמן מפרש, איך ידמה, והיינו תתבדל דלתה. זה הפירוש של רבי יוחנן, שם תתבדל. האחרי קשנו על זה, כן, רבי אבא בממן אמר, שברי לא קנה. משמע שכיב מרע, כן קנה, קושיה, שורה ויפד כוח. השכיב מרע קודם נותנים, דכי איך ידמן גם את רעת של מרע, לדבר כמו תמצלים דאמו, שהוא עוד תהיה פתרתו עליו, החנה ממרנם גם יש תר שלו, זה כמו שאתה עכשיו. הוא אומר שהיה פה אבא אמינה של הגמרא, שאם הוא אמר כתבו תנו, אפילו שהוא מעכב, שהוא התכוון שזה בשטר, שהוא כן יקבל. למה? כי כמו שאתה אמרת, כשהוא תתערב דעתו. זה היה אבא אמינה של המקשן. אבל יש לנו המקשן היום, הוא אמר, כמו שתקנו מתנת שכיב מרע, אפילו שהוא אמר שטר, ולא הספיקו לתת את השטר, תקנו את השטר לאחר מיטה. למה? כי אם הוא יודע, שוב, כשהוא תתערב דעתו, אז הוא אפשר גם לאחר מיטה. לתת את השטר. זה לא נכון, אבל זה היה ואמינה פה, זה מה שאומר. אך ענני אמרינן גם בשטר שלו, דיש שטר אפילו לאחר מיטה, וכנכתב מחיים דני, שלא תסתכל שטר. זה היה ואמינה של הגמרא. אבל כמה קודם שלא עשו את זה. הם תקנו שאדם יכול לתנות עד שמירה בעל פה. אבל אם הוא אני רוצה שטר, שטר לאחר מיטה לא תנות. שטר זה מחיים, לא לאחר. אז אמרנו, הוא מוטיב והוא מפרק לה, הוא בעצמו תירץ, לאב דוקה ומייפד כוחו. זאת אומרת, דיוק שהוא דייק ששכיב מרע לא, רק במייפד כוחו. מייפד כוחו, שמרע יכול לתת בכתבות לו. ומיהוא בריא, אף על גב שמייפד כוחו, כעניין זיכוי שכיב מרע דקמר צנו ואף כתבו, כלומר, הרי מדובר במייפד כוחו, שהוא אמר אף כתבו, ואפילו אחי בברי זה לא מועיל. למה לא? אבל הוא מייפד כוחו. טוב, כי בברי אין כזה דבר. בברי, זה צריך תמיד את השטר. אי אפשר לקנות בלי שטר בברי. אפילו אחרי הם קודם ונותנים לאחר מיטה, דברי אמרינה משום דבריו אין לנו ככתובים. טוב, דברי הוא יכול לתת. כן, אבל הוא לא הספיק, הוא אומר כתבו תנו. כן, אבל הוא לא הספיק גם, הוא אומר גם שמה הוא יכול, אבל הוא מת, לא, הוא מת, אדוני. דברי שמת, הברי מת. כמו שאמרנו לפני כן, גם לפני מברים. כן. זה קורה. עד שהוא מת, לפליסד, לפליסד. אז זה לא יכול להיות, אבל הוא אמר אף, הוא אמר אף, לא משנה, אין מנת שכם בריא, כי הוא לא ישן מרע, הוא היה בריא, רק שקרה מה שקרה. הוא צריך לזכות לו בשטב, ולא גם על החידול הבשטב, בוא נסיים את הראשון הפעות, קדם על הפריסדה, אז אמרנו, ומייפה את כוחו כמו הפריסדה. זה המקרה של... זה מקרה אחר, זה מקרה שלהם, זאת אומרת, זה עושה קניין. לכמה מפרק מי שמנדר, אמר רבי דה, אמר שמואל, שכיב מרע, שכתב כל נכסיו. אף על פי שקנו מידו, אם עמד חוזר. שם כתוב, שכתב כל נכסיו, ועשו קניין, אפילו אחי, אם עמד, חוזר. כלומר, אם הוא בסוף לא מת, שכיב מרע התחרט. התחרט מלמות. בסוף הוא לא מת, חזר בו מן המיטה. מה קרה? מתבטא. כל המתנה הזה, כי הוא מת, מתבטא. אפילו שעשו קניין, זה לא משנה. עדיין זה הייתה מתנת שכיב מרע, כי הקניין זה רק תוסף. אפילו שהוא עשה קניין, זה הכי, זה כבר רשע. מתנה ושכיב מרע. מתנת שכיב מרע ועשה את הקניין סודה, הוא יכול לעשות. כי זה ברור שהייתה דעתו.
אבל על דעת שהוא... האיש שנותן לא יכול לחסום. לא, אבל הוא יש חכמירה. כן, אוקיי. זאת אומרת, זה היה ברור מראש, זה גם בגלל שהוא כתב כל נכסה. אם הוא לא כתב כל נכסה, הוא שיר לעצמו קצת, הוא מתיר אלא ככה. כמה זה פרשבו? אדם שותן את הכל. זה הכל, זה... הוא חשש שהוא ימות, זה ברור, היה לו ברור שהוא ימות. בסוף הוא לא מת. אז זה מתבטל. אפילו שהוא עשה קניין. זה היה דעתו. עכשיו, הגמרא מדייקת שם. הוא משמע, האמת מקבל מתנה, קנה. זאת אומרת, בגלל שהוא חי בסוף, זה מתבטל, אבל אם הוא היה מת, זה היה חל. אפילו שהוא עשה קניין, זאת אומרת, קניין לא מפריע, כמו שאני אומר, קניין לא מפריע. אף על פי שכתוב קניין במתן תשחיר מרע, לא אמרינן שמה לא גמר לקחותו אליו אשתה. שמקשים, ואין שתה לאחר מיתה. הוא מקשים שיש פה סתירה לזה, כי יש פה ממרה אחרת של שמואל, שאם עשה קניין, הוא לא קנה. אפילו שהוא מת בסוף. מקשים למיני אתם לשמואל דבר מתן תשחיר מרע שכתוב בקניין. כלומר, שכתוב בשתה שעשו קניין, עשו קניין. כתוב בקניין, כמובן כתוב, כמו שכתוב פה, וקנין המיני, כלומר, עדים מעידים שעשו קניין. ועל זה אמר שמואל, לא ידענה מה ידון בה. כלומר, אני לא יודע מה אני ידון במקרה כזה. דשמה לא גמר להקנותו אלא בשטר, ושטר של שכיר מרע אין לו קונה עד לאחר מיתה, ואין שטר לאחר מיתה. אז יש פה סתירה, במקום אחד שמואל אמר שאפילו שעשו קניין, זה טוב. במקום אחר שמואל אמר שאם עשו קניין, זה לא טוב. למה? כי ברגע שעשו קניין, ואנחנו אומרים, אולי הוא רוצה שטר. זה הולך ביחד. לא, כי זה רב חיסדא. הגמרא הביאה מרב חיסדא, מה זה מייפה את כוחו? מייפה את כוחו מצאנו ברב חיסדא, והוא הדין פה. רב חיסדא זה מקרה אחר. אבל מרב חיסדא למדנו מה זה מייפה את כוחו. זה במקרה הזה. עכשיו הגמרא בדיוק אומרת מייפה את כוחו. רב חיסדא בעצם הוא שם. כתוב, כדי אמר רב חיסדא, איפה אמר רב חיסדא? שם. זה הגמרא אצלנו, כדי אמר רב חיסדא במקום אחר, איפה פה, במקרה של רשב"ם. ורשב"ם מביא כל ה... כן, כדי שנבין מה זה כדי אמר רב חיסדא. אני לא מביא לך את כל הסוגיה כדי שתבין מה רב חיסדא אמר שם, לצורך הבנת הסוגיה. לכן הוא אומר, שם יש פה סתירה, אדם שעשה מתנת שחית מרע עם סודר, אם הוא רוצה שטר או שהוא לא רוצה שטר. אבל זה אמר רב חיסדא, תלוי איך הוא עשה, מה הוא אמר. אם הוא אמר כמייפה את כוחו, קנה. לא, לא. כלומר, אם הוא אמר, כמו שכתוב, וקנין המיני מוסיף המתן תנה, עשינו קניין תוספת. אם הוא אמר שקנין הוא תוספת, קנה. ואם הוא לא אמר שקנין הוא תוספת, הפוך, אנחנו חושבים שקנין פה גורע, וצריך את השטר, ולא הספיקו, והוא מת, ולכן הוא לא קנה. זה מה שהגמרא שם אומר. אותו דבר פה, מה שהוא אומר. אז אני חוזר על הרשב"א. הוא משנה אתם גם את הרצל, ומייפה את כוחו, האוד, דרב יהודה אמר שמואל, כלומר שהוא קנה זה במייפה את כוחו. ואין הקניין מגרע כוח השטר של שכיב מרע, שלא יקנה לו שכל הקניין שם רק, אלא לייפות את כוחו. שם הגמרא שואלת, מה זה לייפות את כוחו? אמרינן, איך ידענו מייפה את כוחו? אז זה שם רב חיסדא. אמר רב חיסדא, זה שם, הוא מעתיק את הגמרא שם. אמר רב חיסדא, וקנינה מיני מוסיף על מתן תדה. עשינו קניין, תוספת על המתנה. כלומר, אינו אלא תוספת בעל מה לייפות את כוחו. זה רב חיסדא. עכשיו, אותו דבר פה, גם פה, אם הוא אמר, אף כתבו... האם זה הקניין שזה תוספת, או אם זה השטח שתוספת על קניין? כן, הקניין הוא כאילו מביא אותך על השטח, כן, כן. ולא בודקים דבר כזה שצריך אפשר... תבין מה אמר, תבין מה אמר. אם אדם סתם עושה קניין, אנחנו חוששים, אי אפשר לבדוק. אנחנו לא יודעים. אם נשאל אותו, אני לא יודע עד כמה... פלפל יכול להיות שהוא מת. יכול להיות שהוא מת, גם אני לא יודע אם הוא בעצמו נאמן אחרי שהוא מעמד, אבל יכול להיות שהוא מת, פה מדובר שהוא מת, בסופו של דבר הוא מת, ויכול להיות שאין כל כך מי לשאול מה הוא התכוון בקניין. אנחנו לא יודעים מה יש, אין מי לשאול, אנחנו לא יודעים, ולכן צריכים לשער, לאמוד מה ידע אותו, מה ידע אותו, מה בדרך כלל אדם מתכוון במקרה כזה, שעושים קניין. אתם אומרים, סתם אם הוא לא אמר כלום, קניין זה רק, כנראה הוא רצה קניין, הוא רצה שטר, הוא רצה את הכל, לכן הוא לא קנה. הוא לא הספיק פשוט, הוא רצה את השטר. אבל אם הוא אמר במפורש, לא, הקניין פה הוא עוד דבר, עוד משהו. מצוין, זו קנה ועשו קניין. אותו דבר אצלנו פה. אם הוא אמר על השטר אף, אז השטר הוא רק תוספת. אבל אם הוא לא אמר אף, אז הוא רצה שיהיה שטר, ולכן הוא לא קנה כי צריך את השטר. אותו דבר. הלכה קודמים ונותנים, לאחר מיתה ומייפה את כוחו,
כי רבי יוחנן אמר תיבדק, ואחים הוא כולן לבדיה ליד השמול ומייבד כוחו לקרניהם. אבל מייבד כוחו, רק במייבד כוחו. לא סתם, סתם לא כותבים, אבל אם הוא מייבד כוחו, כן, כמו שהמזכר אצלו. נכון. ושאומר חנניה, אמר, כתובו וחתמו ואבולה, מה זה אבולה? אבולה זה השטר, זה לא אבולה את ה... זה לא כמו תנו. כן, אני הבנתי ככה. לפני זה היה, כתבו ותנו, תנו זה על הדבר הזה. אני אחרי את זה. זה אבולה זה השטר. תנו, ואף כתבו וחתמו ואבולה. אבולה את השטר. ככה אני חושב, כאילו זה... מה זה אף? אף במה? אבולה זה לא תנו. C'est donné lui, apporté lui, apporté lui. C'est pas qu'après. Nous l'aurait acheté. Quand nous avons acheté quatre vous, mais nous, qui nous a acheté la matana, c'est moi qui nous a acheté. Vous voulez, c'est la matana. Qui nous a acheté la matana. Qui nous a acheté la matana. Mais c'est af, c'est une technologie. Rien n'est possible chez les quelques mots. Michel, on va traiter à Michel. À côté de Khassav le Banan. צריך שירטוב מהיום ולאחר מיטה דברי רבי יהודה. רבי יוסי אומר, אינו צריך, לדין ראשון. עכשיו, לא מדובר בשביל מה. בריא, אדם בריא שכותב נכסיו לבנה. מה הכוונה? הוא רוצה, הוא לא רוצה הרי לאבד את הנכסים שלו עכשיו. אם הוא רוצה לתת להם את הכל עכשיו, מצוין, יש הרבה קניינים. לא, הוא רוצה שזה יהיה לאחר מיטה. הוא רוצה לתת להם, אבל שזה יהיה לאחר מיטה. איך יעשה כזה דבר? למה הוא עושה את זה? משהו מה מעניין, משהו מה... הוא ממציא סיפור כדי להסביר למה הוא רוצה, מה אכפת לו? אז זה הבנים שלו. מה הסיפור של הרוחב? כי הוא שואל מה אדם צריך לתת מתנה לבניו. מה הוא רוצה להרוויח בזה? יש ירושה. יש ירושים. אתה צודק, ייתכן הוא שרוצה לשנות את הירושה או משהו כזה, אבל אנחנו ממשיך לך סיפור. יכול גם שאולי רק יש בן אחד, זאת אומרת, לא כתוב לו שהוא... הוא כותב את כל הנכסים לכל הבנים, אז מה עשית? יש ירושה. אז הוא רוצה שלא תהיה ירושה. למה שלא תהיה ירושה? הוא עושה מלאס כמו שהוא רוצה. כן, אז אמר השבאם, למה הוא רוצה? מה הוא ירוויח מזה? כלומר, הוא ירוויח כגון, הוא אומר דוגמה, אומר השבאם, כגון, שאותו יהודי רוצה להתחתן עכשיו עם אישה אחרת. והוא יודע שברגע שאתה מתחתן, כל הקרקעות שלך, כל הרכוש שלך, משתעבד הכתובה שלה. הוא לא רוצה שהבנים יפסידו מהנישואים שלו השנייה. והבנים הראשונה, הוא רוצה להתחתן עם אישה שנייה. הוא לא רוצה שהם יפסידו. הוא רוצה להגן על הילדים מהכתובה של האישה. אז לכן הוא רוצה, הוא רוצה בעצם להביא להם את הנכס, לפני החתונה בכלל, כל מה שהוא, לאחר החתונה כל משועבד, כבר לא יעזור לכם את זה, זה משועבד, אבל הוא רוצה לפני החתונה כבר, למסור את כל הרכוש שלו לבנים, ואז הוא התחתן, אז נמצא שכל מה ש, כל הקרקעות, לא משועבדים, זה הסיפור, זה הסיפור. זה משנים, זה בנים, זה יכול להיות אותו דבר, זה בנים. אותו דבר בדיוק, חשבם כי הוא רוצה להסביר לך, לא, אם זה בנים, למה המשנה דיברה על בנים, כי יכול שזה רק במקרה הזה שזה תופס עצמו. לא, זה דוגמה, אני חושב. זה דוגמה, כי בדרך כלל... היא רוצה להדיר לנו את הכלל. אבל אתה צודק, אין לי... אפילו במקרה השני של המשנה, כותב את הנכסיו לבניו, הרשב"א אומר שהוא הדין האחר, אבל גם פה הדין האחר. אני לא חושב שיש הבדל פה. אין הבדל, רק שכנראה, בדרך כלל אדם לא רוצה לתת סתם... אדם רוצה לתת לך מיטה בדקה לבנים שלו, אבל אתה צודק, לכן אני רוצה לתת למישהו אחר. רק הרשב"א, אם מדובר על הבנים, אז אני לא רוצה להסביר לך מה הוא רצה להרוויח בזה, שהרי בלאו הכי הם יורשים. לכן הוא אומר, כגון הוא רצה שהקרקעות לא ישתעבדו לכתובה של אותה אישה שרוצה להתחתן, זה התחתן עם אישה, והכל ישתעבד לאישה, אז הוא רוצה לפני כן לתת את הכל לבנים שלו, אבל הוא רוצה שזה יחול לאחר מיטה. אז איך הוא עושה כזה דבר? אז הוא אומר, אתה מתנהג פרטי. באופן כללי כזה, למרות שיש לו ילדים שהם יותר, שנולדו לפני החתונה השנייה, הם לא מקבלים מראש, זאת אומרת, את הירושה. לא, יש ירושה, אבל יש... יש ירושה. ירושה לא מקבלת. אבל משובד הכתובה. זה על הכתובה. בעיה של זמן. מי הראשון? הראשון? לא, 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 לא. כל הנכסים זה לאבא. הירושה זה אחרון. זהו. זה אחרון הירושה. עד שהם לא ירשו, זה לא שניים, זה שלו. זהו. ירושה זה רק לאחר מיטה. זה לא שלו. לכן בעצם כל החובות שיש לו, כולל הכתובה, זה חוב לאשתו. אז הוא משועבד לחובות, הקרקעות שלו משועבד. אבל הירושה לא, של הבנים. אחר כך. אחר כך? בטח, הם לא יורשים. אתה לא יורש את אבא שלו. זה שעבוד, זה שעבוד. כן, אם הוא לא משלם על הכתובה השנייה. זה לא משועבד לירושה, אין כזה דבר. אין חוב, אין חוב. אין חוב לירושה. מה פתאום, ירושה זה חוב. חוב זה משהו אחר, ירושה זה ירושה. זה מה שנשאר, זה הסכום. יש לו חיוב לאשתו.
לכן אם הוא מתחתן עכשיו, יש לו חוב לאשתו, שהוא מתחתן. לו סולד, זה לו סולד. והקלקלות משועבדים, והקלקלות משועבדים. והוא רוצה שהקלקלות לא יהיו משועבדים, שהבנים יקשו בלי שאתם משועבדים. אז מה הוא עושה? הוא רוצה לתת להם מתנה, אבל אם הוא רוצה לתת להם מתנה מצוין, אבל הוא גם לא רוצה לתת להם מתנה שלא יהיה לו, שזה יישאר לו. הוא רוצה שהוא עדיין יוכל להמשיך, אז הוא רוצה לתת להם מתנה, שמעכשיו זה יהיה לאחר מיטה. אבל לאחר מיטה אי אפשר לתת, גם רוצה שזה יחול עכשיו. אז הוא אומר את ה... על זה יש פתרון, הוא עושה מתנה, אומר את המשנה, הוא נותן להם מהיום ולאחר מיטה. כלומר, מה זה מהיום ולאחר מיטה? אני כמו תסביר. אבל נותן להם מהיום, כלומר זה מתחיל מהיום, זה נגמר לאחר מיטה. איך זה? על זה הגמרא מסבירה, שהכוונה שאת הגוף הוא מוכר עכשיו, את הפירות, הוא יקבל את זה לאחר מיטה. כלומר, בעצם עכשיו הוא נותן את הגוף, הגוף הכוונה זה הקרקע, הפירות זה השימושים. הוא ממשיך להשתמש בקרקעות, הפירות של הקרקע הם שלו, אבל את הגוף של הקרקעות, הוא נמצא, זה של ה... זה רק השם מהמכירה. זאת אומרת, המכירה לקנוני, אני רוצה לתת לו את ה... הוא יכול לעשות את זה, שהוא מהיום, מאחר מיטה? כן. זה יכול... במקום מתנה, יכול... מכירה במכירה. הגוף עכשיו את המכירה. את הפירות, אני לא מבין למה זה קשור עם הפירות ואת הנכסים. לא, כי אני יודע שהגוף בעצם מאותו רגע, לא, אנחנו אומרים זאפשט, הוא לא אמר, זה לא כתוב במילים שלו, אבל מה זה מהיום הוא לחמת? אני לא שמתחיל מהיום הוא לחמת, הכוונה, מהיום זה כבר שלך, אבל אני ממשיך להשתמש, לחמת זה שלך לגמרי. אנחנו בזה הכוונה לגוף לפירות. הגוף זה בעצם הבעלות היא שלך, אבל את השימושים של הקרקעות, הזכויות האלה, הם שלי עדיין. ולכן האבא ממשיך להשתמש עד שהוא מת, כשהוא מת, אוטומטית זה מגיע לבנים. אבל אם זה ככה, זה לא משתבל לכתובה של האישה. כי בעצם כבר מעכשיו, הבעלות היא של הבנים. הם הגוף, הגוף הוא שלהם. הפירות הם שלי. אבל הפיתוי לאחר מיטה, זה לא אומר שזה חוזר פוטנציאל להיות משועבד לכתובה השנייה? לא. כי אם אני נותן עד לאחר מיטה, זה אומר שאחר מיטה אני לא נותן. לא, במיטה זה נגמר, לא, זה לא עד לאחר מיטה. זה מהיום הוא לאחר מיטה, הכוונה זה, הנתינה נגמרת לאחר מיטה, הנתינה נגמרת. לא שזה כבר לא שלו. ומה קורה? נתתי לך לגמרי. אני מתחיל לתת לך עכשיו, והנתינה נגמרת, כלומר, זה יהיה שלך לגמרי לאחר מיטה. זה יורש? אני יורש, זה חוזר למשועבד, לא. לא, מה שיצא, יצא. ברגע שהגוף הוא שלך, אתה תוכל לא יורש, זה אוטומטית מגיע. ברגע ש... אבל זה לא שלי, לאחר מיטה זה אומר שהנתינה נגמרת. אבל היורש לא יורש כשלו. זה לא ירושה, הפירות זה לא ירושה, הפירות אוטומטית לכאורה זה מגיע למי שהגוף יש. מי יש לו את השעות. קרקע עצמו לא שייך לבנים, והיום הוא של הבנים. למה הבנים לא יכולים לזכור אותו? זה לא פירות יותר מסכירות. זה קניין בגוף, זה משהו, זה סוג של בעלות על הקרקע. סכירות זה פחות מזה, אני חושב. סכירות אפשר לדעת למכור. אבל פה זה, אבל אתה צודק, אין לי גם ככה. מה שיש לו יכול למכור. מה שיש לבנים יכולים למכור. אז הפשוט הוא שבמיטה, במיטה אוטומטית, כשהאבא מת, אוטומטית, אז הפירות הם של מי שהגוף שלו. מי שהגוף שלו, הפירות הם שלו. אז שכל עוד הוא חי, הפירות הם שלו, וזה, ברגע שהוא מת, אוטומטית זה שלו. זה מה ש... אז זה מה שתנא קמא אומר, רב יהודה. רב יהודה אומר, הכותב נכסיו לבניו, כל אדם שרוצה לכתוב נכסיו לבניו, הכוונה רוצה, הוא בריא ורוצה שזה יהיה לאחר מיטה. הוא רוצה שזה יהיה עכשיו, אם לא עושה את זה, אבל הוא רוצה כבר מעכשיו ושזה יחול לאחר מיטה. אז איך הוא עושה דבר כזה דבר? צריך שכתוב בשטר שהוא מוסר להם, מהיום הוא לאחר מיטה, ידוע רב יהודה. אז זה אומר רב יוסי, לא צריך, גם אם הוא לא כתב זה יהיה כך. כלומר רב יוסי אומר, גם אדם שכותב, שהוא נותן לבנים שלו לאחר מיטה, זה יחול, אפילו יכול לאחר מיטה, אין כזה דבר. אדם שכותב לאחר מיטה לכאורה, לא יכול כלום, כי אין מתנה לאחר מיטה. צריך לתת להם מהיום, אם אתה אומר, אין כלום. אומר רבי יוסי, גם כשאתה לא אמרת, זה הכוונה להם מהיום. כן, כי הוא לא... מסביר, הגמרא מסביר זה בגלל שהזמן של השטר שכתוב, בגלל הזמן של השטר. זה יקרא זמנו של שטר מוכיח. כלומר רבי יוסי, שדעתו, שכיוון שבשטר כתוב זמן, למה כתבת זמן? הרי אתה רוצה שזה יהיה לאחר מיטה.
אתה רוצה שזה יכול לאחר מיטה, אז מה אם אני אכתוב את הזמן שלה הזה? לכן אתה רוצה, ברור לנו שכוונתו, שזה כבר זה יהיה מעכשיו, עד שזה סופי לאחר מיטה. אז מרוב היום סיכים, אם לא אמרת, זה הכוונת, ככה אומר רבי יוסף. טוב, זה נראה בגמרא, זה מחלוקת, אבל כולם מסכימים, אבל כולם מסכימים שצריך להיות ככה, מהיום הוא לאחר מיטה. שאם צריך לכתוב את זה, לא צריך לכתוב את זה. אבל ברור שאם הוא לא אמר, אם באמת אין מהיום, אין זמן, אין כלום, אין כזה דבר, כי אין מתנה לאחר מיטה. אלא זה חל רק בגלל שזה מהיום, המחלוקת אם הוא צריך לכתוב את זה, או גם אם הוא לא כתב, זה ככה כי יש פה את הזמן של השלב. התאריך מוכיח שזה כוונתו. אבל חייב שיהיה או זה או זה. כן, זהו, אם לא, אז כולם מסכים. אין מתנה לחם, כן מתנה לחם. אין מתנה לחם. גם הפירות זה לא מתנה אחרי. הפירות? שהוא מקבל אחרי ה... לא, זה אוטומטי, ככה אני חושב. כן, זה לא... כן, כי אפשר לקבל לכם את הפירות. מי שהגוף שלו, ברגע שהבעלות של האבא על הפירות... זה הסוף של... הוא מת, אז אין בעלות, אז במקום לעבור ליורשים, זה עובר למי שהגוף שלו. זה סוף של המתנה. אוטומטית זה חוזר למי שהגוף הוא שלו. כי בדרך כלל יש ירושה, אבל פה אין ירושה, כי בעצם הגוף הוא של מישהו אחר, אז זה מכיר. כל תלוי בגוף. זה מוסיף רק להסביר למה הוא עשה את זה. כלומר, מה העניין לכתוב מתנה לבנים? הרבנים כך, הוא כך הם יורשים. לא, למה אישה שנייה? לא, כי אם יש לו אישה אחת, אז זה כבר, האישה היא, הבנים נולדו לאחר שהיה לו אישה. וזה כבר משועבד לה, זה לא יעזור לתת להם. גם אם הוא ייתן להם, זה משועבד עדיין לכתוב, הוא יתוכל לקרבי להם. אדם שיש לו קרקעות, אם הוא מוכר אותם, הם משועבדים, האישה תוכל לקבות את הכתובה מהם. לכן, אם זה כבר משועבד, אז היא תוכל לקבות את זה. לכן הוא מציא סיפור, שלפני שהוא התחתן בכלל, נישואים שניים, הוא רוצה כבר לתת להם את הקרקעות, ככה שכשהוא התחתן איתה, זה לא ישתעבד, כי זה כבר שייך למישהו אחר. כי הם קודמים, הנתינה להם, היא קדמה בעצם לחוק שלה. לכן נמציא לנו את כל הסיפור הזה, אבל אנחנו נגיד את המקרה. כן, אבל רק בגלל שזה כזה, דווקא בכזה. בואו נקרא את הרשב"א בתקן. אומר הרשב"א, כותב נכסיו לבניו, בריא, שרוצה לישא אישה, ואינו רוצה לשעבד נכסיו ולשאול. הוא רוצה להתחתן, והוא לא רוצה שהקרקעות ישתעבדו לאותה אישה שהוא מתחתן איתה. למה? והם יפסידו בנים שיש לו מאשתו הראשונה. זאת אומרת, יש לו בנים, והוא רוצה שזה יישאר להם, ולכן הוא לא רוצה שזה ישתעבד, וזה משתעבד בשעת החתונה. הם לפני החתונה בכלל, לאישה השנייה הוא רוצה לתת להם את זה. מצד שני, הוא לא רוצה לתת להם את זה. הוא רוצה שעדיין יהיה לו עד שנה ועשווה את זה. אז מה הוא יעשה? הוא רוצה לכתוב להם נכסיו לאחר מותו, אלא שיוכל פירות וחיה. אז איך יעשה? צריך שיכתוב מהיום ולאחר מיטה. דמשמע מהיום יקנוי לך הגוף לבדו, ולאחר מיטה תהן נגמרת המתנה, שתאכל גם הפירות. מפורש, לא שהוא נותן לו לאחר מיטה. זה נגמר מעצמו, כן? ככה זה, כלומר, הוא מוקנה לו את הגוף עכשיו, וזה ייגמר לאחר מיטה. שתאכל, לא שהוא נותן לו לאחר מיטה, אי אפשר לתת שום דבר לאחר מיטה. ולאחר מיטה תהן נגמרת המתנה, שתאכל גם הפירות לאחר מיטה. אבל בלא מהיום, לא נתן להם כלום. למה? דאין, גם לא היה עוזר כי לגבי השיבות, אבל מהיום לא נתן להם כלום, דאין מתנה לאחר המיטה, למה? דבהי שעתה, אין לו חלק בהם שיוכל לקנות. אדם לא יכול לתת מתנה לאחר המיטה, הוא לא יכול לעשות משהו שאז הוא לא יוכל לעשות אותו. אני יכול לתת מתנה בעוד 30 יום, זה כן. כי בעוד 30 יום אני יכול לתת מתנה, אני יכול לתת מתנה עכשיו, שזה יחול עוד 30 יום. אפשר לעשות, עושים קניין עכשיו, צריך שהקניין יקיים, אמרנו, נגיד בשטר. אני יכול למסור שטר, שבו 30 יום אתה תקנה. אבל לא יכול לעשות כזה דבר לאחר מיטה, כי אז זה לא יכול להיות, אז לא יכול להיות משהו עכשיו, שיוכל אחר כך, כשאז אני לא יכול לעשות את זה. למה לא אומרים בחמש דקות לפני המשפטי, אני מתנה. כן. שזה ככה, זה לא מהיום מחר. שאלה טובה, למה אפשר לעשות שטר כזה? שטר שיכול, לא, פה. אפשר, לא? פה זה ודאי לא טוב, יכול להיות שאפשר, כן. פה זה לא יעזור בגלל ה... כי הוא רוצה לתת להם עכשיו. כשאתה אומר מהיום, זה לא אותו דבר? כן, סיפור, כן. פה זה מה שהוא רוצה. פה זה לא יעזור בגלל הסיפור, אבל מצחת המתנת שלי מראה, סתם, מתנה רגילה, כאילו שסתם הוא רוצה, לא בגלל של אישה ושיבון או שום דבר. סתם הוא רוצה. זה לא ריש משמע אחר. כן, אבל אני צריך שהשטר יהיה קיים באותם חמש דקות לפני שהוא עומד, ויכול להיות שכן. אז יכול להיות זה מצוין. כל שטר מתבדל בבית, במיטת ה... לא.
לא, לא, השטר קיים. אבל צריך שהשטר יהיה, שימסור את השטר, שהשטר יגיע לפני המיטה. לא אחרי זה, אחרי זה לא. אם לא מסע, כי צריך שמסירת השטר זה כן, זה כבר לא שווה כלום. אבל אם נמצא לפני כן, נמצא. גם כשהשטר מדבר על תקופה שהוא חי. כן, כן. לא רק שהוא נמצא אליה. כן, הוא אומר שאני מוצא לך השטר עכשיו, שאתה תקנה לא לאחר מיטה, אלא לפני מיטה. זה כמו לפני מיטה. אני לא יודע פה שאתה יכול לעבוד. אז אני לא יודע, נדמה שכן, אבל אני לא יודע. הוא אמר שזה לא חושב, זה היגיון, איך אני יכול לתת, ואין לבן אדם ידוע ברורה מתי הוא ימות. איך הוא יכול לתת? ומול זה יש לך שאלות. אני לא יודע אם זה קשה של המשנה, זה יותר ברור. C'est ce qu'on fait dans les testaments, c'est ce qu'on fait. Dans les testaments, c'est ce qu'on fait, Lydia. Parce que si c'est pas Shah, l'Ifne Amita, c'est Yerusha. T'as l'air si t'as clou. Barangash, Yesh Mita, c'est Yerusha. אתה לא יכול לתת כלום. אבל הוא אומר שאתה לא יודע, לא מפריע שאתה לא יודע, אני מבין שאתה שואל, אבל זה לא בעיה. הוא לא יודע, לא משנה. כשזה יקרה, מתברר שאז זה יגיע ל... אתה אפילו לא תדע, אני מסכים איתך שכשהרגע הזה מגיע, אתה לא יודע, אף אחד לא יודע. הגיבור של העולם יודע. אבל כשזה יגיע, אז מתברר שחמש דקות לפני כן הוא כבר עושה. זה יותר קרה. זה מסכים. זה זמן לא... אנחנו לא יודע להגיד זה עכשיו. כי אתה לא יודע. וכשזה יקרה, אז מתברר שזה קרה לפני חמש דקות. אבל יכול להיות. ורבי יוסי אומר לנו צריך לכתוב מהיום ותם לפני מה זה כבר עבדו, זה משהו של שתם מוכיח. אז זה דין ראשון של המשנה, דין שני של המשנה, נקרא דין השני. הכותב, אז הכותב נכסיו לבנו לאחר מותו. זה כמו הדין הראשון, איך הוא כתב לו? כמו מהיום הוא לאחר מותו. האב אינו יכול למכור מפני שהם כתובים לבן, והבן אינו יכול למכור מפני שהם ברשות האב. שוב, הכוונה, הוא לא יכול למכור לגמרי, זה הכוונה, כי דרך אגב, הוא כן יכול למכור את מה שיש לו. למכור לגמרי לא יכול, האבא לא יכול למכור לגמרי. למה? כי בעצם, כמו שאמרנו לפני כן, אדם שמחר, שכתב לבנו מהיום הוא לאחר מותו, הוא לא יכול למכור את הכל, הוא יכול למכור את מה שיש לו. כלומר, את הגוף ואת הפירות, זה לגמרי. את כל הכל. אלא האבא יכול למכור את הפירות עד שימות, לכאורה, זה מה שהמשנה אומרת. והבן לכאורה יכול למכור את הגוף לאחר שימות, את הכל לאחר שימות. הוא יכול למכור את הגוף עכשיו, אבל הגוף זה כלום. בעצם הוא יקבל, הבן יכול למכור לכאורה את הגוף, וכשהאבא ימות, הקונה יקנה את הכל. יקבל את הגוף ויקבל את הפירות כאלה. אבל עכשיו אף אחד לא יכול למכור. שניהם יחד הם יכולים למכור. זאת אומרת, מה, אם שניהם ביחד ימכרו עכשיו, ביחד הם יכולים. כי לזה יש את הגוף, לזה יש את הפירות. אבל כל אחד לעצמו לא יכול למכור, הכוונה, את הכל. אבל מה שיש לו יכול, יכול, זה מה שהמשנה אומרת. כלומר, כתוב, זה לא יכול למכור, כי זה כתוב לבן, הכוונה, הגוף הוא שלו. הבן לא יכול למכור, כי זה ברשותה, הכוונה, הפירות הם שלו. מחר האב, מכורים עד שימות. זאת אומרת שהוא לא יכול, אז הוא כן יכול. הכוונה, לא יכול למכור לגמרי, אבל אתה יכול כן למכור עד שהוא ימות, כי הפירות הם שלו. את הפירות שיש לו עד שהוא ימות, הוא יכול למכור אותם. זאת אומרת, את השימוש שיש לו בקרקע, הוא יכול לתת למישהו אחר עד שהוא ימות. כשימות זה יחזור לבן שהוא מכר לו את הגוף. אם הבן מכר, אין ללוקר בהם כלום עד שימות האב. הפוך, אני לא יודע, יש לו את הגוף, אבל הגוף הוא כלום. זאת אומרת, הבן יכול למכור את הגוף, לכאורה הגוף הוא של הקונה, אבל אין לקונה הזה שום דבר כרגע בקרקע עד שימות האבא. כשימות האבא, אז במקום שהבן יקבל את הפירות ואת הגוף, הגוף כבר יש לו את הפירות, אז למישהו מחר לא זה יגיע לה. אבל בעצם כל עוד האבא חי, האב יכול למכור את הפירות, כשהבן יכול למכור לזמן שלאחר המיטת האבא, אז זה יגיע לקונה שלה. עוד משהו. בסדר? בדיוק משנה. אם יש לי שדה, אני יכול למכור את הפירות של השדה הזה לפלוני, נכון? וזה אוטומטית חוזר עליי כאשר הפלוני הזה מת. אוקיי, איך זה נראה? הוא אומר, רואים שהפירות זה נמשך לאחר הגוף. יש לי שדה,
נכון? אני רוצה לשמור על השדה, אבל למכור את הפירות לפלוני, נכון? אני מוכר את הפירות, זה אומר שאוטומטיקה של הפלוני הזה מת, הפירות חוזרים עליי. זה לא עובר ליורשים. אני לא מוכר את זה עם החרצי. לפי מה שאנחנו רואים פה. זה מתחדש, זה כל חדש כל פעם. לא, זה לא חוזר לירושים. הרשות של הפירות זה לא... זה לא ממי. הרי מה קרה? הוא מכר לבן שלו את הגוף. Non, la question c'est est-ce que ça revient au vendeur ou est-ce que ça passe aux héritiers? Oui, il faut voir si c'est un tutu personnel, si c'est un contrat qui dépend du Ben Adam ou pas. C'est pas évident. Regarde dans le dogma d'une sri-route, par exemple. Tu vois, tu t'es masqué un RS. L'argent, le chiffre chéri, oui, l'argent, mais la sri-route. Tu loues un bien. Les loyers, oui, mais est-ce que les yorkshim ils peuvent se dire, moi, voilà, c'est mon je reste dans l'appart. Non. יש על המשנה, תסתכלו, יש רשב"ם, למטה פה, זה הרשב"ם של המשנה, פשוט הוא לא במקום. המשנה למטה, מוגרדה. כן, זה לא למעלה, לא... איפה הסתעות, כנראה, הוא מגיע לחלק הזה של המשנה, אז יש את הרשב"ם על המשנה בעצם. אז תשלימו את זה שם ברשב"ם למטה, ואז כאילו הרשב"ם הראשון זה לגבי הראשון. הרשב"ם יפנו זה על הדין הראשון, אבל הדין השני נמצא בגמרא למטה. טעות, לא יודע. אז רק הוא ברוך. C'est un inconvénient, c'est pas un inconvénient. Ah bon? C'est un inconvénient.